שהחדשנות והיזמות זה הלב של הסיכוי של מדינת ישראל. ואפילו אלה שמספרים לנו שיש גז ונפט, הרי ברור שבלי חדשנות ויזמות גם אי אפשר למצות את התועלת מהדברים האלה. אז אירועים כאלה יש להם אפקט ממש פנטסטי על כל התעשייה והמדינה. אני ממש, המילה נפעם, נפעם זה מילה יפה בעברית, מהאושר פה והמגוון של הנושאים, ובאמת זה מחמם את הלב. אני, שאני מוביל את העניינים האלה, אני אחזור עוד פעם למילה נפעם, זה נראה לי מילה טובה לסיים.